רגל ימין. ואחר כך קורע את הבהמה עד שיגלו את המעיים. ונוטל את הפדר ונותנו על הראש על בית השחיטה. ונותן את הקרביים ונותנם לאחר שהולך ומדיח אותם במים לפחות 3 פעמים. חותך את החזה ונותנו לאחר. להגיד גאט, יהודה גאט. כן. לא. אני אבוא, אני אגיד לך. ועולה לדופן הימני וחותך ויורד עד השדרה. הוא משאיר 2 צלעות רכות, חותכה ונותנה לאחר. מניח בגירה 2 צלעות מכאן ו2 צלעות מכאן, חותכה ונותנה לאחר. מניח בדופן השמאלית 2 צלעות רכות מלמעלה ו2 צלעות רכות מלמטה, חותכה ונותנה לאחר והשדרה עימה. חותך את העוקץ ונותנו לאחר. נוטל את הרגל השמאלית ונותנה לאחר. כאן בא השלב השביעי, הולכת האיברים לכבש. כולם מסתדרים בשורה לפי התיאור הבא. מוליכים את האיברים לכבש, הראשון בראש וברגל, הראש בימינו וחותמו כלפי זרועו, וקרניו בין אצבעותיו
ובית שחיטה למעלה והפדר עליה, רגל ימין ביד שמאלו ובית אורה לחוץ. השני בשתי הידיים של ימין בימינו ושל שמאל בשמאלו ובית אורן לחוץ. השני שוטפים במים, מדיחים את זה עליו, מדיחים, חלק בבית המדיחים וחלק על השולחנות. השלישי בעוקץ וברגל, העוקץ בימינו והרגל של שמאלו בשמאלו ובית אורן לחוץ. הרביעי בחזה ובגירה, החזה בימינו והגירה בשמאלו וצלעותיה בין אצבעותיו. החמישי בשתי דפנות של ימין בימינו ושל שמאל בשמאלו ובית אורן לחוץ. השישי בקרביים בכלי וקרעיים על גביהן. כולם מסודרים? עכשיו עשו לי. מעלים גם את הסולת, הסולית העיקר, החמיתית והיין. סולת, חמיתית, והיין. כל אחד מעלה את העבר שזכה בו לכבש ומניח אותו בחצי הכבש למטה למערבו. לאט לאט נתקדם במערב הכבש, מניחים את החלקים השונים של הקורבן, מולכים שם את האיברים. אין פה בינתיים מלח הניבי, יש מלח? יש, הייתה השקית של מלח הראשון. וזורקים מלח על גבי